השם שלי יואב דורי, והגעתי לפה מפילדלפיה להתנדב. עליתי על מטוס ביום חמישי, הגעתי ביום שישי בערב. קרדיולוג ילדים מ-Children's Hospital of Philadelphia, מ-2009. אז אשתי והבן הקטן שלי בפילדלפיה, הם יגיעו מתי שיוכלו למצוא טיסה. והבן הגדול פה, הוא הגיע לעשות מכינה לפני צבא. יש הרבה צורך עכשיו לדברים שאנחנו יכולים לעזור בהם. אז גם החבר שלי, אחד החברים שלי הכי טובים, גור, שהוא רופא פה, כרגע בצבא, אז הם צריכים עזרה, אז אני באתי לעזור, להחליף אותו בעצם. חוץ מזה, אני שוב, אני רופא, אני עובד גם יודע לעשות קצת טיפול נמרץ, וכל דבר שאני יכול לעשות, באתי לעזור לאנשים שכרגע בצבא ועושים דברים אחרים. התארגנו קבוצה של רופאים ישראלים שחיים בארצות הברית, וכולנו הצטרפנו למד"א, ואנחנו הולכים לעשות משמרות על האמבולנסים במד"א. אבל שוב פעם, אנחנו בסדר גמור. אנחנו, אין שום בעיה, אנחנו נשען מתי שצריך לישון, שרק החיילים יהיו בסדר. אנחנו באמת פחות חשובים.